אז מה קורה חברים, כאן אמרי קרייזי פיקסל, והיום אנחנו בעוד סרטון חדש. אז כן, היום יש לי הרבה נושאים לדבר איתכם עליהם. מחכה לנו פרק פשוט מטורף של בד וורס. ממליץ לכם להישאר עד הסוף, כי יש שם משהו שחיכיתם לו הרבה זמן. אבל רק לפני שנתחיל את הסרטון, מאוד יעזור לי אם תיתנו לייק לסרטון, ככה אני יודע שאהבתם אותו ואתם רוצים לראות עוד. אם אתם אוהבים את התוכן שאתם רואים ורוצים לעזור לי, אתם מוזמנים גם ללחוץ על הסאב, ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראות על כל סרטון חדש שיוצא. ועכשיו, בלי יותר מדי דיבורים מיותרים, בואו נתחיל! טוב חברים, אז אנחנו התחלנו את המשחק, אנחנו פה במפה אורקסטרה, ובואו נראה איך ילך המשחק. אז כן, יותר מדי דברים קרו בזמן האחרון מאז שעשיתי סרטון בד וורס. אתם יודעים, מדבר איתכם על כל מה שהיה, וזה באמת פשוט מטורף. היה המון, אבל המון דברים שקרו לאחרונה, שבאמת, הייתי צריך את הסרטון הזה בשביל לעבור על הכל. אז תכף נגיע לדבר הראשון, אני רק רוצה לגמור פה את רין המעצבן הזה. יאו! אוקיי, מת. ראיתי את המהלך שהוא ניסה לעשות, כמעט עבד לו, אבל לא עבד לו. עכשיו, בואו ננסה להרוג אותו. הוא הולך להילחם חזרה, כן. בואו נראה... מעולה. אז כן, דבר ראשון שרציתי לדבר איתכם עליו, זה בעצם שהתחילו הלייבים בערוץ. זה... בטח שמתם לב לזה אם אתם רשומים, ואם אתם לא שמתם לב לזה ואתם חדשים כמובן, אני יותר מזמין אתכם להירשם לערוץ, כי אתם יודעים, יש כאן המון דברים שאתם באמת פשוט לא רוצים לפספס. הלייבים התחילו, אני מכין הכל, אין לי יותר מדי מה להגיד על לייבים, כי אני לא יודע מה להגיד. אוקיי, עכשיו, תכף נחזור ללייבים. מה לקנות, אובסידיאן או שאני אקנה דיימונד ארמור? כי אתם יודעים, אני עם לדר ארמור, כי אני אלך על דיימונד ארמור. אבל נראה שגריין קצת מקדים אותנו ולוקח הכל. אבל בואו ננסה להרוג אותו בכל זאת. הנה הוא... תגידו, רגע, הוא פיינל? פיינל במקרה? אני לא בטוח אם הוא פיינל. בואו נראה אם הוא פיינל. עכשיו, אומייגאד, הרגתי אותו. היד שלי הייתה כל כך רחוקה מהפד. וכן, הוא היה פיינל, אבל הצלחנו להרוג אותו. אמנם לא השגנו יותר מדי, אבל לא נורא. כן, אז אני לא יודע אם שמתם לב, אבל אני השתמשתי בבטרפליי קליק בקרב הזה, ופשוט לא שמעו אותי. איך זה אתם שואלים? איזה כיף שיש תוכנות בעולם הזה. הטכנולוגיה מתפתחת מיום ליום, איזה יופי שיש כאן פתרון לכל הבעיות. אז כן, בעצם הורדתי תוכנה בשביל לבטל רעשי רקע, ועכשיו, בזה הרגע שאני מדבר איתכם, אתם יכולים לראות את ה-CPS שלי, אבל אני פשוט מספים בטרפליי קליק כרגע, ואתם לא שומעים, אז זה נחמד ממש. עכשיו בבקשה שלא ייכנס לבויד, מעולה. אז כן, הורדתי בעצם תוכנה, למה קניתי את זה? אין לי מיטה להרוס לאף אחד, אבל כן יש לי את כל השיקויים לפחות, זה מרשים ביותר. אוקיי, אז כן. עכשיו לפחות לא ישמעו את כל רעשי הרקע שיש מסביבי, פשוט כולם. והכי חשוב, זה כולל את הבטרפליי קליק. אז אני מאושר, שמח, ואיזה כיף שעכשיו זה לא יציק יותר בסרטונים. עכשיו, בואו ניסע. הוא בטח רואה אותי, כן. רואה אותי. הבעיה שיש לי ג'אמפ בוסט, you know, אז כן. וזה הסוף. ניצחון. טוב חברים, אז אנחנו במשחק השני שלנו, אנחנו פה באקרופוליס, אחלה מפה. הדבר הבא שרציתי לדבר איתכם עליו, זה כל התמיכה שהערוץ מקבל בזמן האחרון. לא נזכיר את זה שבסרבר דיסקורד שלי, מאז שניתנה האפשרות לעשות בוסט לסרבר, ניתנו כבר 4 בוסטים על ידי 3 אנשים שונים. פיקה קיוט, מאסקר פלייר, ומורטיס כמובן. תודה רבה לכם על הבוסט, באמת לא מובן מאליו שאתם תעשו בוסט לסרבר שלי. מעריך אתכם ממש. אבל כן, מן הסתם זה לא הדבר היחיד, כי הערוץ גם עוד רגע מגיע ל-1000 סאבים. כן, 1000 סאבים, לא סבתות, סאבים. כן, ואני מתכנן לזה ספיישל 1000 סאבים. תאמינו לי שאני אומר לכם, אתם רוצים שהוא יצא כמה שיותר מהר. אז אני ממש אשמח אם תעזרו לי להגיע למטרה הזאת של 1000 סאבים. וכן, עכשיו בספיישל הזה הכנתי כמה דברים. יותר מדי אפילו גם בשביל לחשוף אותם בסרטון הזה, כי אני רוצה שעדיין יהיה לכם הפתעה. אבל בעיקרון, בואו נגיד את זה ככה. בספיישל פשוט תלמדו להכיר אותי יותר טוב ממה שהכרתם אותי עד עכשיו, כי אני פשוט רוצה שתדעו איזה סיפור יש לי, ואיך בעצם עשיתי את המסע שמוביל אותי לאיך שאני עכשיו. זה הולך לצאת ממש בקרוב, ואתם לא רוצים לפספס את זה. עכשיו, איך לבחור הזה כבר יש דיימונד סורד ולמה לעזאזל? הלוואי שאני יכול לתפוס אותו עכשיו. הנה, הוא לא שם לב אליי, כאילו, אני לא מבין. אני לא פה, אני לא חי. אי! אומייגאד, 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 איך אני חי, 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 אוקיי. ירום מפחיד אותי, האמת.
אם הוא יספיק להגיע לבייס שלי, זה יהיה רע מאוד. יש לי רעיון, מה אם נקנה גם נוקבק סטיק וגם ג'אמפ בוסט? קדימה. בואי נע. נו. אוקיי, כאן זה נגמר. סבבה, זה היה מהלך ממש חכם. טוב, מעולה, מי המטרה הבאה? גרין, בואו נתקדם כמה שאני יכול עם הג'אמפ בוסט אליו. ובואו ננסה להגיע. אאו, אוקיי. זה שיש לי גם ג'אמפ בוסט ממש עוזר לעניין. למרות שהוא בא לגריי, אז נראה לי שאני אעזוב אותו בשקט. או שאני אבוא לעשות קלין-אפ. תהרוג אותו. תהרוג אותו, תהרוג אותו. ו... It's the end, nice. אז כן, הדבר האחרון שרציתי לדבר איתכם עליו זה הטקסטורה שלי. נכון מאוד, אחרי המון פעמים ויותר מדי פעמים ששאלתם אותי באיזה טקסטורה אני משתמש, באיזה טקסטורה זאת. וכן, חפרתם לי על זה. זה הסרטון שבו אני אגיד לכם איזה טקסטורה אני משתמש. עכשיו, זה קצת מסובך, אני משתמש בעצם בשלוש טקסטורות. הטקסטורה הראשונה, שאגב אני לא אשים לינק אליה בתיאור, זו הטקסטורה שבעצם הופכת את הבלוקים של 1.8 לבלוקים של 1.14. מה זה אומר בעצם, אתם בטח שואלים? זה אומר בעצם סך הכל שנכון שהגיע 1.14 הם שינו את הטקסטורה הרגילה של הבלוקים לטקסטורה אחרת, אז כן, עכשיו זה פשוט יהיה טוב יותר, וכן, הבלוקים בגרסה 1.8 הולכים להיות כמו הבלוקים הרגילים של 1.14. טקסטורה ממש פשוטה, זה כמו Default Edit Back, זה משהו שאתם יכולים למצוא בכל מקום האמת, ואני לא הולך לתת לכם קישור אליה, כי היא ממש קלה למציאה. אומייגאד, לא, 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 פייל, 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 פשוט פייל. יא! בבקשה! הצלחתי? ניצחתי? ניצחתי? ניצחתי! וואו! כן, אוקיי, אז זה המשחק האחרון שלנו היום, השלישי והאחרון. אני פשוט רוצה לסיים את כל הנושאים שיהיה לנו בסרטון הזה כאן, ולהראות לכם את כל הטקסטורות שאני משתמש בהן. וכן, הייתי קצת AFK, אבל למזלי הבחור... אז כן, הייתי קצת AFK לכמה זמן, אבל למזלי איכשהו, מי שלידי פשוט לא תקף אותי. בוא נהרוג אותו שוב, ואם לא נהרוג אותו שוב, אז אני לא אצליח להרוג אותו. הנה, אוקיי, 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 נייס. בבקשה! הצלחתי. אין לי מושג איך עשיתי את הקאמבק הזה מהמשחק, אבל הצלחתי. אוקיי, אז חזרה הנושא. הטקסטורה השנייה בעצם שאני משתמש בה היא טקסטורה של היוטיובר שאני צופה, יוטיובר בדוורס מפורסם מחול, סטמי גרין. חלקכם בטח יכירו אותו כי הוא אחלה יוטיובר והוא יחסית מפורסם, וזו טקסטורה יחסית ישנה שלו, אבל אני עדיין משתמש בה. יש בה פשוט את כל מה שאני אוהב בתור טקסטורה, הוול. אני לא יכול להיות בלי וול כזה בטקסטורה, אם כן אני פשוט לא משתמש בה, ויש בה כל מה שאני אוהב, פשוט כל מה שאני אוהב בטקסטורה הזאת. אבל השמיים הם מיוחדים, נכון, והם גם טקסטורה אחרת. האמת, זו טקסטורה ש... רגע? כן, אז זו טקסטורה בעצם שגם סמי גרין, כן, אותו יוטיובר שדיברתי עליו ששחרר את הטקסטורה הזאת, עשה גם סרטון על זה שהוא מצא כאילו את השמיים, את הטקסטורה של השמיים הכי יפים במיינקראפט, ואומייגאד, אם לא הייתי נוגע בו עכשיו, אז כאילו ככל הנראה הייתי מצליח. וואט דה, מה זה הנוקבק הזה לעזאזל, אוקיי. הוא קצת לא חכם, אתם יודעים. עכשיו, זו הטקסטורה אז של סמי גרין, יש בה באמת כל מה שאני אוהב, טקסטורה מצוינת, ואני אשים את הקישור אליה בתיאור. עכשיו, הטקסטורה האחרונה שאני משתמש בה, זה הטקסטורה בעצם של השמיים. כן, הטקסטורה של השמיים זה לא באמת טקסטורה, כאילו, חלק מהטקסטורה שאני משתמש בה, של סמי גרין. היא גם טקסטורה שהאמת, הוא המליץ עליה באחד הסרטונים שלו. ורגע אחד, לא אמרתי את זה כבר, אני די בטוח שאמרתי את זה. עכשיו, בואו נהרוס פה, אוי לא, אני עומד למות, אה? כן, אוקיי, מעולה. ועכשיו אני הולך להרוג אותו. או, מזל שבניתי פה מלא דברים, כי עכשיו הוא מת. אז כן, בקיצור, הטקסטורה הזאת של השמיים היא גם טקסטורה אחרת, והקישור אל שתיהן יהיה בתיאור. עכשיו, מי עוד נשאר להרוס? לגרין ולפינק, אוקיי. למרות ש... או, רגע אחד, גרין דיסקונקטד. ופינק פשוט נפל. עכשיו, אני מניח שזה אומר שאני הולך לפינק. ובואו פשוט נשתה את הג'אמבושן עכשיו, כי אני לא רוצה לאחר או משהו. הנה אני אגיע פה. נזרוק את הפיירבול. אני אקפוץ, אני אגיע אליו, וזה ג'י ג'י. נייס. רגע, מה?
אז כן, בואו ננצח ו... או, פשוט זרק הכל. ו... באתי להרוס את המיטה, יודעים מה? בואו נפוצץ את המיטה, יותר טוב. אז כן חברים, זה היה הסרטון היום, אני מאוד מקווה שנהנתם. אם נהנתם, כמובן, אל תשכחו ללחוץ על הלייק, זה עוזר לי המון. אם אתם אוהבים את התוכן ורוצים לראות עוד מהסוג הזה, תלחצו על הסאב. ובבקשה, בואו תעזרו לי להגיע לאלף סאבים, אנחנו כל כך קרובים. אבל כן, חוץ מזה, הסרטון של היום היה ממש טוב. אז כן חברים, זה היה הסרטון להיום. אני הייתי אמרי, קרייזי פיקסל, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ויאללה ביי!